הפלייאוף. מיד מתחילים. בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, הפלייאוף, מהדורת יום שלישי, 24 שעות לפני הדרבי החיפאי, הדרבי האחרון של העונה. והאמת, אני קצת מתבאס שהעונה הזו מסתיימת, היה לי כיף, עונה מאוד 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 גדושה, דחוסה עם המון המון אירועים, והיא עוד מעט מסתיימת, יש לנו את הדרבי, מכבי תל אביב, עוד משחק אחד בסוף,
באמצע השבוע הבא, דורון, תעשה בבקשה את הטלפון על שקט, לפני שאני מוציא אותך מהכיתה. גדל, אבי. ניסן, איפה שאתה פרטה, ניסן? רגע, שנייה, תן להגיד תודה רבה, קודם כל, לעמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו. מועדון אוהדים מכבי חיפה ועמוס חיפה. רק בחיפה יש מכבי, מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה כל האוהדים דה וויס, הכל על מכבי חיפה דה גרין וול, מכבי חיפה עמוד האוהדים הרשמי, ומכבי חיפה שרופות ביציע. בואו כבר עכשיו נציג את שני הנושאים הראשונים, מהם אתם תבחרו אחד שעליו אנחנו נדבר. האפשרות הראשונה, הדרבי האחרון של העונה. האפשרות השנייה, בנייה יש, מאמן אין. כשבאתי ואמרתי לפני חודש מבוק החותם, אמרתם לי איך פתאום. מי אמר? לא, טעו, ניסן. צעק, איך מחתימים, שחקן, אמרתי לכם, חכו, חותם. אז רגע, אז אולי זה הנושא. שנייה. אולי יבחרו ואולי לא יבחרו. נכון. הם קובעים, לא אנחנו. טוב, מה בוער למי? ניסן כאן יעשה ערב טוב, מה קורה? בסדר גמור, הכל בסדר. אגב, מי שלא יודע, היום הוא יום הברכה הבינלאומית של אמא של נחמני, ומי זכה בברכה? ניסן קניאס. באמת? על טוב ליבו. מגיע לו. על טוב ליבו. מגיע לו הכל. ניסן זה כותרת ראשית? כותרת ראשית. תודה רבה. זכה בברכה. פרסום ראשון. אתה יודע, ברכה של אמא זה הכפרה, ואני אומר, שיהיה לא טוב, שאלוהים ייתן לו, תקשיב. איש טוב, איש טוב. אני מאחל לך כל יום לקבל, שבוע, לקבל אחת כזאת. שנזכה. מה בוער לך, דורון בנדו? תראה, בוער לי, אני למדתי, מה שלא שבור, לא צריך לתקן. מה זה אומר, דורון? ולמה הכוונה? בוא נניח שמרקו בלבול בסדר, החליט ינקלי שחר, החליט. לא בוא נניח, החליט. החליט. כן. זכותו. לגמרי. בסדר, עשה שנה וחצי, מרקו יצא מפה, הכל בסדר, גם לא קרה כלום. אבל ריבונו של עולם, יש לנו את נייל קלארק. כן. מאמן הכושר. מאמן הכושר. שאומר יניב קטן בצדק, בתוכניות שלו, נייל קלארק, בא כל הקהל, אצטדיון שלם, מוכל לו כפיים, חצי מאצטדיון, אוקיי? מוכל לו כפיים, כולנו מהירים, לכושר, כולם מפרגנים, ויכול מאוד להיות, עד עכשיו הוא לא יודע, שהוא יימצא בבית, אוטוטו. אני רוצה להגיד לך משהו בנושא הזה, הנה, בנושא הזה של קלארק. שנייה, תכף, אני אשלים. אתה לוקח את גיורא אנטמן. גיורא אנטמן, לאורך שנים גידל פה שוערים, האחרון שבהם את ג'וש כהן. ג'וש כהן שוער מצוין לכל הדעות, מסכימים איתי? כן. כלום כסף. מסכימים איתי? 80 אלף דולר. לא, העברה חופשית, אוקיי. אבל 80 אלף דולר שכר. יש עוד רגע השנה הבאה, אוקיי. גיורא אנטמן, שהוא אמור להיות מינוי של מועדון. אם אני מנסה לקחת את מה שאתה אומר רגע ולסכם אותו, זאת אומרת, אתה אומר, אין בעיה, מרקו בלבול לא ממשיך, אבל האם יחד עם מרקו בלבול כל הצוות המקצועי היה בעיה וצריך ללכת? בבקשה. אני אגיד לך משהו בנושא הזה. לפני בערך שנתיים, זה יכולים להסתכל, לעשות בגוגל, להיכנס לאתר של רדיו חיפה, עוד הרבה לפני שנייל קלארק הגיע, אמרתי, איך מכבי חיפה תצמצם? צריכה מאמן פיזיולוגי ברמה גבוהה. צדקת. כמו חואן טוריחו, שהיה במכבי תל אביב. נכון, זכור. יפה. חודש אחרי זה, עבדכם הנאמן, הייתי בפגישה על משהו אחר במשרדים של מכבי חיפה, ישבתי עם על מכוניות. עם מנכ"ל המועדון, אסף בן דוב, ודיברנו על הנושא הזה. ואמרתי לו, אסף, תדע לך, מכבי חיפה צריכה מאמן פיזיולוגי, כמו חואן טוריחו, תעשה את מה שעושים בקבוצה אחרת והצליחו, וזה לא משנה מי יאמן לצידו. אורי הראל, כמו שנמצא היום במערכת, כמו שמכבי תל אביב זיגדון תמיד נשאר, טוריחו עבד, ועכשיו יש להם את דרקו, אתה חייב לקבוע סיסטם, לקבוע שיטתיות מסוימת, שעל פי הכל מאמן כושר שיגיע למכבי חיפה יעבוד. לכן אני חושב שזה לא סתירה, להשאיר במערכת דמות כמו נייל קלארק, שיפקח על כל המערך המקצועי פיזיולוגי במכבי חיפה, לא רק בקבוצות הבוגרים, אלא גם באקדמיה, גם בנוער, גם בנערים, יהיה לו כמובן זיקה לבוגרים, ויבוא ברק באחר המאמן, ויחליט שמה אני רוצה את דרור שמשון, אין בעיה. אבל הוא יהיה האינסטנציה. לא יקרה דבר כזה. בסדר. דרור שמשון לא יעבוד תחת קלארק. זה לא נכון, זה מערכת. לא יעבוד. תקשיב, תקשיב. בוא תשמע, בן דור. הוא לא יעבוד תחתיו. תקשיב. יש צוות. קודם כל, הכל בסדר, יש צוות. יש מועדון כדורגל שיכול לקבוע היררכיה, ויכול לקבוע בתוך הצוות של ברק בחר נהלים, להגיד, זה דוקטור, אתה לא חייב לעשות אחד על אחד מה שהוא אומר, אבל הוא מדווה את הדרך. הוא מאוד דומיננטי. עכשיו שנייה, דורון. גם טוריחו במכבי תל אביב, הוא היה דמות, ומתחתיו יש את יוסי זיגדון, שהיה עובד, או עד היום עובד, שהוא איש מקצוע לפי דעתי, מהבכירים ביותר שיש בכדורגל הישראלי, ועכשיו מביאו את דרקו, שעובד שם מאה שטוריחו עזר. אוקיי, שנייה. אבל אני חושב שנייל קלארק לא רוצה להישאר פה.
אוקיי, אז אתה חושב, אני אומר שנייל קלארק לא כל כך מתלהב להישאר פה. ברור, מה שקורה פה. וכותב לנו חן לויטה, כותב שלדעתו, הוא אומר, קבוצה חזרה מפגרת הקורונה עם נקודה מ-12. ראשית, מי זה אמר את זה? חן לויטה. אז חן, אני רוצה להגיד לך משהו. אז הוא צודק. אני קראתי עכשיו את התגובה שלך. כן, אבל לא עבדו עם השחקנים, הוא היו בזום בבית. יש הרבה במה שחן אומר, ולמה הכוונה? ברגע שהאנגלים החליטו לעזוב, הם חזרו חזרה עם שבועיים. זה אחת הטעויות הגדולות ביותר שבכלל המועדון אפשר להם לעזוב. אבל זה... לא מעניין אותי כלום. הם היו צריכים להיות פה. אמרנו דרך זום, לא בונים כושר. אי אפשר את כל המשחקים האלה. לא הייתה ברירה אחרת. רגע, שנייה, שנייה. לא הייתה ברירה אחרת. בסדר, גם ועדיין, כעת עבדו בזום. ועדיין, אבל יו, יש ועדיין, בעיה אחת. יש בעיה אחת בנדור. הם היו צריכים להיות פה, גם אחרי שחזרו להתאמן, הם לא היו מהתחלה פה. אנשים האלה יש להם משפחות. הם היו בבידוד. והם היו בלחץ. והם היו בבידוד. תגובה ארוכה. לא מעניין אותי. מה זה לא מעניין אותך? הלחץ המשפחות עכשיו. מה זה לא מעניין אותך? אותי מעניין מכבי חיפה שאמורה לשחק מול הפועל תל אביב. לבוא מוכנה. שנייה, שנייה. מה זה שטויות אלה? יש דברים שהם מעבר לכדורגל. יש דברים שהם מעבר לכדורגל, בן דור. אתה יודע מה זה דברים שקשורים מעבר לכדורגל? זה שאישה, ששחקן כדורגל, יש לו אישה שהיא חייבת, היא קורת ללדת, ואתה חייב לשלוח אותה. זה הרבה יותר גרוע מקורת ללדת. רגע, תקשיב טוב. אנשים בקורונה לא יודעו מה זה. אז היו שולחים אחד. ובאנגליה מתו הרבה אנשים. לא כמו פה. היו יכולים. הם חרדים למשפחות שלהם, מה אתה רוצה? כולם חרדים למשפחות שלהם. מה אתה רוצה? להכריח אותם להישאר פה במצב כזה? אז שילמת מחיר יקר. מה לעשות? שילמת מחיר יקר. אז אומרים, הקורונה פגעה במכבי חיפה בצורה אנושה. אוקיי, ברור. הקורונה והחלטה לשלוח את חזיזה ואשכנזי לניתוח. זה וזה, ובסוף לאן זה מתנקז? למאמן שהיה מבולבל במשחק הזה רק. ואני אומר עוד פעם, בעיקר זה, היה מאוד מבולבל, כי אני חושב שאם היה לו... בן דור, אני יכול להעיר אותך טיפה מהתמימות שלך? כן. גם אם מרקו בלבו אולי מנצח את הפועל תל אביב? נו. ואולי גם את מכבי תל אביב, ואני לא בטוח שהיה ממשיך להם את מכבי חיפה. אז זה החלטה של בעלים של נסים אדון. כן, אז עזוב, אל תיכנס לזה, לקורונה, לא קורונה. אני חושב שמרקו... אתה אמרת בגלל ירדן שואה, לא בין היתר. אחת הסיבות המרכזיות, אבל זה לא רק בגלל ירדן שואה ספציפית. אני אומר לך עוד פעם, יש דברים שאתה בתור, בכלל בחיים, צריך להבין, ולכבד את מי שמשלם לך את המשכורת. גם אם אתה חושב שהוא לא צודק, הוא צודק, כי הוא משלם לך את המשכורת. אופיר הסג, הוא 10 שנים צודק, ינקלה שחר. מה אני אגיד לך? עזוב, שנייה. 10 שנים הוא צודק. הוא בא למאה. זה נכון. יופי. אופיר הסג משלם לך את המשכורת, היא מתווה לך את הדרך, נכון? אתה יכול. היא לא מתווה לי את הדרך. היא יכולה להגיד לך. היא בעלת הבית שלי. בעלת הבית שלך, היא יכולה להגיד לך מה לעשות. היא לא אומרת. מבחינת עבודה. היא לא אומרת. כי זה אופי אחר של התנהלות של עסקית. אבל אם יש בעל הבית משלם 10 מיליון יורו מדי שנה במכבי חיפה בערך, בממוצע מביא מהכיס שלו. זה לזכותו של ינקלה. בדיוק, והוא אומר למאמן, שמע, אני קניתי השחקן הזה ב6 מיליון שקלים, אני רוצה שהוא ישחק 30-40% מהעונה, וגם אם המאמן חושב שזה בניגוד להשקפה המקצועית שלו, הוא צריך לבלוע את המרור, ולתת לו לשחק, ולא להקשיב לצוות האנגלי, כי היום מרקו משלם את המחיר של הצוות האנגלי. אז עכשיו מרקו יגיד שטויות. מרקו, אני אגיד לך למה. דעתו. דעתי שזה שטויות. לא, אז רגע, שנייה. למה? מאמן צריך ללכת גם אם הוא צודק או לא צודק עם הדרך שלו. אז הוא ילך בבית. אם אתה הולך. הוא יהיה בבית. אז שנייה. יגאל כץ כותב, למה אנשים מופתעים שדוקטור נייל קלארק ופול גוף סוזבים? הם הצוות של מרקו, ואם מרקו הולך, גם הם זה לא חייב. רגע, הם לא הגיעו. תוריחו, הגיע מוסר גרסיה ונשאר 8 שנים. הוא עונה לך. אגב, גם אורי הראל נשאר. הם לא הגיעו, אגב, והוא צודק, כמו תוריחו דרך ג'ורדי, שג'ורדי נשאר פה למרות שמאמנים עזבו. הוא היה איש של ג'ורדי, הוא לא היה איש של מאמנים. זה לא משנה, אני מחר עושה את נייל קלארק איש שלי. השער הלישט הוא מה שקובע. רגע, רגע. גם אתה חושב שהם מפנטזים על מרקו כל הילה שהם הולכים לישון? אז אני יכול לתת לך חדשות? נו. דוקטור קלארק חשב לעזוב כבר באמצע העונה. אני יודע את זה. כבר באמצע העונה. אבל בגלל סיבות אחרות. לא אמרתי. בסדר. אני לא נכנס לסיבות האישיות שלו. לא נכנס לסיבות האישיות שלו, הם לא ענייני. אני צריך לדווח עובדות. אגב, דוקטור קלארק, שגם איתו נפגשתי הרבה פעמים, הוא אחלה בחור, אבל אני אומר, ואחלה איש מקצוע, אבל הוא לא אחרון באירופה. אפשר למצוא דמות כזאת. ריבונו של עולם, המרכבת עלתה על המסילה הנכונה. הקבוצה, ואני אומר לך את זה באחריות. נהניתי ממכבי חיפה, אבל בנדור, זה היסטוריה. זה היסטוריה. אבל אין לי בעיה. אתה מדבר על היסטוריה. החליטו שמרקו הולך מסיבות כאלה ואחרות. זה בסדר, זכותו של הבעלים. נכון. אבל ריבונו שלם, אתה משנה פה מערכת של עוד פעם טלטלה. אבל מה אתה חושב, ברק בחר עכשיו יקבל... ועוד פעם טלטלה. יקבל את תכתיב עם מי לעבוד? נכון, רגע, אני רוצה לשאול שאלה שהיא שאלה גם לצופים שלנו, ואני אשמח לשמוע את דעתם, ואני אשאל גם אתכם כאן חברים. חוץ מזה, רק הערת ביניים לפני, אני קורא כמה תגובות שהן באמת תגובות לא יפות. גם עם שפה שהיא בטח לא מתאימה לכאן, וגם לא מתאימה לחלק מהצופים שאני מכיר אותם ברמה האישית. חבר'ה, בסוף
כולנו בני אדם, הכל בסדר. אני יכול לשבת כאן ולטעות, יכול לשבת כאן ניסן ולהגיד משהו שבסופו של דבר או יתברר כלא נכון או כן נכון. בסוף כל אחד אומר את דעתו ואנחנו משתדלים לשמור על איזון. אבל בסוף כולנו בני אדם ולכולנו יש את הפלוסים והמינוסים שלנו. גם לי, גם לניסן וגם לדורון. אפשר לבקר אותנו, אפשר לומר לנו דברים, אבל... לשמור על תרבות של דיון. אבל לשמור על תרבות, אתם יודעים מה? אני אגיד לכם יותר מזה. אני אקריא תגובות גם שהן תגובות ביקורתיות כלפינו. אני חושב שזה מחובתנו, כי בסוף זו תוכנית שהצופים קובעים בה את סדר היום. אני אקרא גם תגובות ביקורתיות כלפינו, אבל שהן יהיו ביקורתיות מבחינה עניינית. ומבחינה תרבות. דורון. תרבות זה... דורון. לפי מה שאתה שומע, אני כבר שכחתי מה רציתי לשאול אותך, לגבי ברק בחר. יגיע ברק בחר באופן טבעי. ירצה את הצוות מבקש שלו. מבקש את הצוות שלו. בצדק. זה צוות שהוא עובד איתו כבר הרבה שנים. תראה, למה לא לאפשר לו? נחמני, קודם כל יאפשרו לו. ואני חלילה, אין לי שום דבר, לא נגד גיורה, לא נגד מאמן הכושר. תגיד לי, אבל הצוות הזה עכשיו לא עובד? דרור שמשון והצוות שאמור לבוא איתו. הם עובדים בבאר שבע. הם נשארו נחמני, בוא נעשה סדר. בוודאי שמגיע מאמן חדש, רוצה את הצוות שלו. רגע, רק נאמר, זה עוד רחוק. מאוד. בסדר, ברור, רק באחר... אני מאמין שהוא יהיה מאמן מכבי חיפה. כן. אוקיי. צריכים להודות, זה ילך לשם בסופו של דבר. אבל... לשלושת הצדדים בסיפור הזה, יש אינטרס לסיים את זה. גם להפועל באר שבע עם אלונה, גם למכבי חיפה וגם לברק בחר. אני רואה אותו מאמן מכבי חיפה. ואני אומר לך, אני במקום מרקו, לפני שמכבי חיפה מודיע לי, אני מודיע לה, תודה רבה, היה לי על הכיפק. אבל אני, מרקו אומר, אני... וגם מכבי חיפה הוא בצדק, החוזה מסתיים, אין מה להודיע. החוזה מסתיים, אין מה להודיע. אבל אתה יודע שיכולים להיות אין מה להודיע, אחוזים דורון. כאלה ואחרים. לא, אין מה להודיע. אוקיי, בסדר. אין מה להודיע. שחוזה מסתיים, אין מה להודיע. אוקיי, מודיעים רק אם מחדשים אותו, וזהו, בסדר. אם לא, אין מה להודיע. בסדר, חוזה מסתיים. בסדר גמור. אבל... הוא רך אגב בשביל הקורונה בעוד חודש. כן, אוקיי. ושהוא מסתיים, זהו. בסדר גמור. עכשיו אוקיי. אני אומר, יביא... רגע, יש ביקורת אלינו. יש ביקורת, בוא נקריא אותה. אסף קמר כותב, יש לי ביקורת אחת עליכם, אני מכבד אתכם, אבל אתם לא אומרים את האמת עד הסוף לדעתו. יש פה בעיה שורשית כבר 10 שנים, אתם מדברים על כל הבעיות מסביב, מבלי לדבר על הבעיה המרכזית, והיא הניהול של ינקלה שחר, זו דעתו. תפתחו על זה דיון ותראו מה הקהל חושב. אוקיי, אז בוא נעשה ככה, קודם כל, בהחלט יש ביקורת על ינקלה שחר, כי בסופו של דבר, מי שמקבל את ההחלטות בבחירת אנשים, בבחירת בעלי התפקידים שנכשלו פה לאורך שנים, זה רק ינקלה שחר. ובנו אור. אתה יודע מה אני אחר בלא אוהב? את אותם אוהדים שבאים ואומרים, יועצי הכי תופל יש לי ינקלה שחר. תגיד לי, ינקלה שחר, גם מי שיועצי הכי תופל, זה אומר שהוא צריך לקבל את העצות שלהם? תראה, בוא נ... עכשיו אני שואל אותך, ניסן. כן. אתה מקבל לא מעט עצות לגבי העסק שלך. אתה הרי מקבל, זאת אומרת, מקבל את כל העצות? מיישם את כל העצות. אז רגע, אז אפרופו, אז אני אשאל אותך עכשיו, אני אקח את מה שדורון אמר, אני אקח עוד שאלה של צופה, של איתמר עזרן, ואני אפנה אותה אליך. למה ינקלה לא מציב עובדה שגיורה והדוקטור לחושר נשארים? נמאס כבר עם הג'נטלמניות שלו. זה לא עניין של ג'נטלמניות. זה מה שכותב איתמר. א', אם ינקלה יחשוב ככה, אז הוא יכול להציב עובדה, ואני מאמין שגם ברק בחר יקבל אותה. כשאתה בא לאמן את מכבי חיפה, אתה גם צריך לעשות אילו ויתורים, וזה לא גיאור אנטמן, הוא איש מקצוע ראוי ולגיטימי, אולי אפילו יותר טוב מאמן שוערים שהוא מביא, וגם דוקטור קלארק, אני לא בטוח שברק בחר יסרב, צריך לבדוק את זה. שתיים, אני לא בטוח שנייק קלארק רוצה להישאר, עכשיו לגבי מה ששאלת בנדור. אני אגיד לך, ספורט וביזנס זה דבר שונה לגמרי, כי לספורט אתה בא מראש לעסק שהוא פילנטרופי נטו, אתה לא בא להרוויח, אתה בא להפסיד. השאלה כמה? אתה מרוויח מזה בנפיט אחר, כמובן, פרסום, מיתוג, הרי את היבואן של פז'ו וסיטרון לא מכירים בארץ, ואת היבואן של UMI לא מכירים, אלא רק האנשים שנמצאים בתוך המערכת. את וולבו והונדה, כולם מכירים, כולם יודעים שזה משפחת שחר וכז. יש לזה בנפיט, יש לזה זה. אני לא יודע אם זה שווה את הכסף הזה, כמובן שיש פה עוד הנאה, שזה בוא נגיד צעצוע שכל גבר שאוהב את הקבוצת כדורגל היה חולה מאי פעם, שהוא היה יכול להיות הבעלים של הקבוצה. אבל ספורט וביזנס זה משהו אחר, כי בביזנס אתה בא להרוויח, נטו להרוויח, בספורט פה ינקלה בא להפסיד כמה שפחות, זו המטרה מראש. לכן הרבה פעמים דברים שנעשים עם הרגש ולא עם השכל, אתה טועה בהם. 10 שנים.
כן, אבל 10 שנים לפני שהוא לקח 6 מ-10 אליפויות, אז היה בסדר. היה תחרות? אז יש, לא, היה תחרות. תמיד יש תחרות. הייתה תחרות אחת. הייתה תחרות עם הפועל תל אביב, שהייתה בין הקבוצות הגדולות ביותר בכל הזמנים בכדורגל הישראלי, על מה אתה מדבר? הייתה תחרות. היה להם את זהבי, את ורמוט, את שכטר, את הסילבה, את יבואה. והם גנבו לנו אליפות בקיזוז. היה צריך להיות 3 אליפויות. אז הם לקחו אליפות. וכשהתמודדת, אתה יודע מתי אני זוכר שהייתה תחרות? מתי? לפני שגולדהר וגיידמק נכנסו, הייתה פעם אחת תחרות. עם רובי שפירה? רובי שפירה, והוא לקח אליפות. אתה לא יכול לקחת את הכל. אבל בעשור הקודם, מכבי חיפה שלקה יותר מה שמכבי חיפה הגיעה גם פעמיים לליגת העל. עם כל הכבוד, לא ניר ציקוביץ'. אוקיי, גם מכבי חיפה בעשור הקודם, הייתה הצלח לי על ההשוואה, אפילו לא פח, הייתה בצ'ימות. אז אני מסביר לך, תראה, יש ברור, וגם ינקלה אמר את זה בעצמו, אני לא דובר של ינקלה, אבל אני אומר לך עוד פעם. גם ינקלה אמר את זה בעצמו, שהוא טעה. כמה פעמים אפשר לטעות? שנייה, הוא טעה, אבל בניגוד לכל פונקציה אחרת בקבוצת כדורגל, את הבעלים אי אפשר לפטר. ברור חלילה, לא מדברים את זה. כל האחרים הוא יכול לפטר. הוא יכול לפטר את המנכ״ל, הוא יכול לפטר את המאמן, את השחקנים. את עצמו הוא לא יכול לפטר. אבל למה לטעות כל כך הרבה? אין, אני אסביר לך. אני אסביר לך. הנה, תומר אלול כותב שזה לא בעיית ניהול. הוא לדעתו. אוקיי. ינקלה לא רוצה להיות תחרותי. איבד את הרצון להתחרות ולהשקיע. זה לא נכון, לא מכירים אותו, זה לא נכון. הגיע הזמן למשקות. זה אגדה, זה אגדה לא נכונה. לא נכון, מי שמכיר אותו יודע. תקשיב, אני... אי אפשר להגיד, סליחה רגע, ניסן שנייה. אי אפשר להגיד שיאנקלה לא עושה. הוא עושה. הוא עושה הרבה. והוא מביא ומחליף, והוא צוותים. והולנד, הוא עושה. אבל הוא טועה. אתה יודע, בן דור, שאתה מגיע לתחנת רכבת, ואיחרה בחמש דקות, אז אתה יודע, אתה צריך לחכות לרכבת הבאה, נכון? ולפעמים זה חצי שעה ושעה, ואז אתה מאחר לפגישה איפה ש... זה מה שקרה למכבי חיפה. הרכבת נכנסה לתחנה, היא הייתה שם 5 דקות, זה היה בעונה שג'ורדי קרויף הגיע לכדורגל הישראלי. מכבי חיפה העריכה לא נכונה את הכניסה של מיץ' גולדר ושל קרויף. מי השם? וזלזל. עוד פעם, זה אסטרטגיה. למה? בעשור קודם האסטרטגיה הזאת הצליחה עם גיא דמק. אמרו, ניתן לו לראות את כל הקפצונים שנה, שנתיים, הוא ירה, מכבי חיפה השתלטה עוד פעם ולקחה 3 אליפויות אחרי זה רצופות, עם הפעלה ליגת אלופות, וגיידמה קרס. אבל לא קוראים גיידמה. נכון, אז העריכו את זה לא נכון. עכשיו, מה קורה? הכדורגל הישראלי הוא דל בשחקנים ישראלים. זה לא כמו באנגליה, שיש לך אלפי שחקנים רשומים. ברגע שמכבי תל אביב לקטה את רוב השחקנים הישראלים הבכירים, ואפילו הספסל שלה, הוא נבחרת ישראל, וזה התחיל מלפני 10 שנים, אתה לא יכול לצמצם את הפערים, אלא אם פתאום יבוא איזה אוליגרך שישים על עונה אחת 300 מיליון שקל תקציב, ואז אתה תסתבר גם עם הפייר פליי. תגידי, שאלה לי לכם. את הצמצום פערים, מכבי חיפה הייתה צריכה לעשות בתהליך מסוים, אבל מה קרה? מה קרה? באו כל מיני באמת יועצים, וגם ינקלה בעצמו, וחשבו, בוא נביא גם שחקנים כמו שהם הביאו, ואז פתאום אתה הולך ומביא רואי קיאט, כי איזה סוכן או מישהו עושה ספין, ואומרים הוא יצא לאוסטריה וחצי שנה, והוא כוכב כדורגל, ונכשלים איתו, ורמי גרשון ונכשלים. ניסן. דורון זה פנייה. שהולך הקרמה לא טובה, אתה צולל עוד למטה. כן, נמלא בתקופה של תביב. ניסן, רגע, שנייה, בואו ננסה לקחת את הדיון הזה קצת קדימה. דיברנו על הצוות המקצועי. ואני, קודם כל, רק לגבי ברק בחר, שאל אותנו דביר ושאלו אותנו אחרים, ביקשו עדכון. אז ממש שעה קלה לפני השידור עשיתי בדיקה בנושא הזה עם כל הגורמים הרלוונטיים, גם אנשי הפועל באר שבע. המסע ומתן תקוע לגמרי, לגמרי, ברמת זה, ברמת זה שכבר 24 שעות, שום דבר. בסדר, הוא יצטרך, ברק יצטרך לקבל החלטה, לחתום במכבי חיפה, ותוך כדי תנועה, זה לא יקרה. ברגע שהוא חתם, זה מת. נכון, הוא יודע את זה. בגלל זה מכבי חיפה מחכים. הם יכולים לחכות. נתנו לו, אין בעיה, יש לנו זמן עוד 7 שבועיים. ובינתיים מרקו וכל החבורה שלו צריכים לנהל קבוצה בצורה כזאת. חבר'ה, זה לא פשוט. אבל זה גרביץ'טיין, זה מת. גרביץ'טיין, זה לא פשוט. אבל מרקו עצמו אומר, לא חייבים לי שום דבר. מרקו עצמו אומר, לא חייבים לי שום דבר. יש לי חוזה עד איקס, אני אומר את זה שלי. לא חייבים, אבל מה אצלו מתחולל בתוך ה... אבל בן דור, מה זה נורא? גם מכבי חיפה תנצח מעכשיו עד סוף העונה את כל המשחקים. זה גרביץ'טיין, מה זה נותן? קודם כל, אל תזלזל. לא מזלזל, אבל זה כלום. ולהביא 70 נקודות. הלוואי, אני לא מזלזל, חלילה. איך אמר לי היום מישהו במכבי חיפה? לא קרה בהיסטוריה שמאמן מכבי חיפה מביא 70 נקודות והולך הביתה. נכון. לא קרה בהיסטוריה. בסדר. מכבי חיפה כובשת כל כך הרבה. אז אולי תבין שיש דברים שהם מעבר למקצועי. אז ברור שזה מעבר. בסדר. אז אני אמרתי לך את זה מההתחלה. זה זכותו של אלקלן לבעיה. ברור. זה אפילו חובתו, לא רק זכותו. למרות שעוד פעם. אפילו חובתו, לא רק זכותו. זה לא... תשמע, גם לי יש ביקורת על מרקו, על דברים מסוימים שהוא עשה. אני מסתכל על מערכת כיציבות. אתה מחפש יציבות במועדון. אני מניח שגם בעבודה שלך, אתה מחפש יציבות. יציבות זה שם המשחק. נכון. ובמכבי חיפה אין יציבות.
תודה למה אני יציב, תראה, במכבי תל אביב... אגב, אופק הצו כותב משהו נכון, שהפועל באר שבע עם תקציב נמוך משל מכבי חיפה, גם ידעו לקחת אליפויות. עוד פעם, הסברתי משהו על תקציבים. תקציבים זה הבלוף הכי גדול, זה קומופלט, זה כמו דוחות כספיים של חברה. אני יכול עכשיו לעשות דוח כספי של חברה, ולבודד את האלמנטים שאני רוצה, והוא ייראה פצצה, ולפעמים לבאר אותו בצורה נכונה, והוא ישקף את המציאות. תסביר. אני אסביר. שמגיע ברק בחר למועדון כמו הפועל באר שבע, ואין טעויות עבר. זאת אומרת, המועדון לא משלם שכר של רועי קיאד בנתניה, או מיכל קרמר פה, או דו סנטוס פה, או רמי גרשון פה. נשאר לך רמי גרשון. לא, עוד שנה. חכה, חכה. תטוי, אני אומר לך מראש. אני גם אתן לך אותם בשמות. אוקיי, שנייה. אני אומר לך שבמכבי חיפה, בשנים האחרונות, תקציב השחקנים, נניח, העונה היה 25 מיליון שקלים. ירד, ירד. כן? ירד. מתוך זה יש בערך 7-8 מיליון שקלים. זה לזכותו של אסף בנדוב. זה לזכותו של אסף בנדוב. איך שלא נסובב את זה. אין בעיה. עם כל הביקורת שיש על אסף, אני חושב שאסף, אני רוצה להגיד מילה על אסף, כי אני שומע לא מעט ביקורות עליו. אוקיי. ואני אומר לכם הכי אמיתי בעולם, ואתם יודעים שאני הכי נקי לו, מכיר לו אבא לא אמא. ינקלה שחר מרוצה מאסף בנדוב מאוד, ומה הסיבה? שהתקציב ירד בצורה בלתי רגילה. אתם רואים, תקחו את התקציב שחקנים של מכבי חיפה, תסתכלו מי משחק שם, ג'וש כהן, 80,000. ערד, אתה יודע מה זה קשור לאסף? רגע, לא משנה, הוא גם מתווה דרך. מה זה קשור? הוא מנהל את המסעים ומתנים האלה. הוא מנהל. מבוקה הוא הצליח להוריד אותו עכשיו. בוא נגיד לך למה. מבוקה הוא הצליח להוריד אותו. אין בעיה, קודם כל, כבודו במקום המונח. תקשיב. אתה מנהל חברה, אם המנכ״ל שלך יודע לנהל את התקציב שלך. זה לא קשור, כי מראש, בסדר גמור. ומאוד, כי אסף מבחינתו עושה יופי של עבודה. בסדר גמור, אבל כשאתה מכוון מראש, אתה אומר, תשמע, אני חפש שוער של 100,000 דולר, ולא של 300, כמו סטויקוביץ' מלפני זה. אז זה המערכת המקצועית מדווה את זה. והדרג הניהולי אומר עד 100,000 דולר, ואז המקצועים. אם מרקו לא היה מלהק נכון את ג'וש כהן, והיה מביא רק את השוער הזר, את השוער המחליף, קוזמיצ'קי, שהוא פחות טוב, אז מה היו אומרים? זה על הצלחה? סופו של דבר זה המקצועים. שלומי סלע שואל אותך, דורון. אני רק אומר לך עוד פעם. וכותב לך. תקציב זה אחיזת עיניים. אוקיי. זה אף פעם לא משקף את האמיתי. שלומי סלע כותב לך, כל הכבוד לאסף. אבל מה עם התארים? תארים? תארים. יש בעל בית אחד. אוקיי. ינקלה שחר. הוא זה שמוציא מכיסו. ברגע שינקלה שחר החליט שהוא משתולל ונותן כספים, נגיד מביא, סתם, אני זורק את בירם כזה, 600,000 יורו, טלב טוואטחה, 400,000 יורו, אז אתה תראה את התארים. כל זמן, כל זמן. תלך רק שנייה, בוא נעשה ריבונו של עולם את ההרכב של מכבי, את ההרכב של מכבי חיפה. ג'וש, יחסית אתה מדבר, זה גרושים. מבוקה, זה סביר לליגה, זה לא, אין לו סכומים בשמיים. הלאה, סנסבורי, אני ניתחתי את זה, אני אומר לך. רגע, אופרי ערד וחבשי, רק שנייה, אופרי ערד וחבשי. האוהדים שואלים למה אסף, אם בהמשך למה שאמרת, למה הוא לא מדבר איתם? יופי. למה הוא לא יוצא החוצה? עכשיו, אסף מסוג... ואומר להם, עשיתי אחד, לא עשיתי שתיים. אסף מסוג המנכלים, ואומר לך את זה אמיתי, גם אני שאלתי אותו, יצא לי לדבר איתו שבוע שעבר. אוקיי. אמרתי לו, למה אתה לא מדבר לקהל? למה? אבל שמענו אותו מדבר בעבר. זה לא שהוא לא התראיין מעולם. לא, הוא מסוג האלה ש... נטו עבודה. הוא לא מעניין אותו כל הדיבורים בתקשורת. הוא אומר, יש מנכלים שלא שומעים אותם בכלל. והוא צודק, אגב, יש מקבוצות שאתה לא שומע את המנכלים שלהם בחול, אתה שומע את הבעלים, את הנשיא, אתה לא שומע. לא, חול, דבר איתי בישראל. לא, אבל יש משהו אחר. שיהיה בקבוצות כאלו, אז יש מנהלים. הוא לא מאמין בלדבר, הוא לא מאמין בלדבר. אין לו בעיה עם זה ששחר ידבר, גם שחר לצערי הרב לא מדבר. כן, שאחרים ידברו, הוא לא מאמין לדבר. בסדר, זה גם שיטת עבודה. השורה התחתונה, שינקלה שחר מאוד מרוצה ממנו. בסדר, אוקיי. חבר'ה, בוא נהיה אמיתיים. אני אומר לך עוד פעם, כולם צודקים, גם האוהדים צודקים שאין תארים, ואני אומר עוד פעם, ניהול... אין תארים זה כסף! ניהול... לא, יש שתי פרמטרים. בוא נגיד לך משהו. אם לפני 4-5 שנים שמכבי חיפה תשדשה, והיא הלכה על כל הדור של הקירת שמונה, הדור הבינוני הזה, שאני לא רוצה להזכיר את השמות של כל השחקנים, וקנתה אותם במיליוני יורו, ונכשלה, היו הולכים אז לאקדמיה, היו יוצאים במסיבת עיתונאים, והיו אומרים, שנתיים, שלוש, מכבי חיפה לא תרוץ לתארים, אבל את הפירות אתם תראו בעוד 3 שנים. אתה היית רואה היום את מכבי חיפה דורסנית וחזקה, וזה עדיין לא מאוחר לעשות את זה. על הבסיס שיש היום, עם שחקנים צעירים, תאבה עוד מהשחקנים מהאקדמיה שיש, תביא זר אחד או שתיים, ותגיד, שנתיים, שלוש, אנחנו בונים שלד רציני. חבר'ה, אסף אומר... או להשקיע סכום מקשקצת. אסף אומר משהו אחר. אין באמצע. לא, אסף אחר. אין באמצע. אסף אחר, הוא כותב, חבר'ה, מה אכפת לי שהמנכ״ל ידבר? אני רוצה לשמוע את הבעלים. נכון? למה שחר לא מדבר? אני קודם כל חושב... אבל שחר בקרוב, לדעתי אמור לדבר. אני חושב שבאמת הוא צריך לדבר, ואני מאוד מאוד מקווה שזה יקרה, כי כיף לשמוע אותו. כיף לשמוע אותו. אני מאוד אוהב לשמוע אותו, שהוא מתראיין. שאלתי מה כיף, כשאתה נחשב... בסדר, דורון, מה תשמע? יש עובדות
שהמועדון נכשל בשנים האחרונות, אני חושב שלא הכי כואב בעולם, הוא גם מועד את הקבוצה. כואב לו! וגם הוא משלם הרבה כסף. אין לי טענות, אני רק אומר... נתן לוי כותב, אתה יודע שאני קורא לניסן הפרקליט, כשהוא מתחיל לדבר על מרקו בלבלס, נתן לוי כותב, והוא עושה חה-חה-חה, מן הסתם בהומור, בערב בתוכנית הפרקליטים, דורון מגן על אסף בן דוב. אז היום אתה הפרקליט? רגע, אתם רוצים את האמת או לא? רק אמת. אני אומר לכם אמיתי. אני אומר עוד פעם, אני רק אמת, יגיד, לא מכיר משהו אחר. האמת שלך. האמת שלי. אליפות לוקחים עם ניהול מושלם. ככה מכבי תל אביב מנוהלת בעשור האחרון, עם דפוסי ניהול ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. תגיד לי, שחר מול גולדר, מה הציון של זה והציון של זה? אם אני, קודם כל, אתה לא יכול למדוד, אתה לא יכול ללכת רק על הסוחד, כי שחר נמצא 40 שנה בכדורגל. לא, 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 אתם בתקופה ששניהם נמצאים. זה לא פייר. זה לא פייר. אתה אומר לך עשור קודם. אתה לא לוקח 40 שנה. אבל גולדר לא היה בעשור הקודם. בסדר, בוא נחכה לגולדר שיהיה 40 שנה, ואז נעשה. אם אתה קח את העשור הכי טוב של מכבי חיפה, את העשור של גולדר, אתה מדבר על ינקלה, אתה מדבר על ינקלה, אתה מדבר על אסף בן דוב, ואומר אריה וייס, הגיע הזמן להכיר ולשמוע את אור שחר. זה בכלל אין סיכוי שידבר, לא משנה. הוא לא ידבר. לא, אבל הגיע הזמן להכיר אותו. אור שחר, הוא לא ידבר. אור שחר זה ממשיך דרכו של ינקלה. בהכל. ודאי, ובהחלט יהיה מעניין לראות איך הוא ינהל את המועדון. מצוין. רגע, שנייה. אני אומר לך. שנייה. כבר מנהל היום. שנייה. לא, מצוין. בתכלס, בפועל. איך הוא, כשהוא יהיה בעצם האישיות. אין לי ספק שמדובר באיש גם, אתה יודע, אוהד מכבי חיפה שרוף, נכון? אני רואה את הילדים שלו כל הזמן שם, וכולי. אז בוא נחכה ו... שמה, הם נמצאים במכבי חיפה משנת 84, שוולבו אז ימצאו את מכבי חיפה באליפות השנייה. ברור שהם מועדים של מכבי חיפה, הילדים וגם כל המשפחה. רציתי רק להגיד לנקיטה רוקביצה שאני מת עליך. אני לא מוסיף, אבל נקיטה רוקביצה זה, חבר'ה, מי שלא יודע, מדובר פה באישיות, אישיות באמת אינטליגנטית. איפה עכשיו יצאת מהכל? לא משנה. אור שחר, ינקה לזה, עכשיו הגעת לנקיטה. כי קיבלתי איזה סמס. אבל נקיטה רוקביצה זה אחד הדברים הכי טובים שקרו למכבי חיפה בשנים האחרונות. אגב, הוא אמר שהוא נשאר. ופה הוא נשאר, הוא נשאר. ופה מרקו בלבול מגיע לו צלש. לגמרי. אני יכול להגיד לך משהו לגבי... הוא זה שהפך את המפלצת, את השחקן הזה מפלצת. הוא אומר שהוא נשאר, הוא אומר שהוא נשאר, יש לו חוזה לעונה נוספת. כן, והוא יקבל הערכת חוזה. שמע לי, הוא יקבל הערכת חוזה אוטוטו. חכה קצת, תן לדברים קצת להתגלגל, הוא מקבל הערכת חוזה לעוד שנתיים. תזכור מה אני אומר, יפתחו לו שנתיים מעבר לעונה הזאת? כן, למה לא? מה לא מגיע לו? אוקיי, לא, הוא 33. הוא 33, אז מה, אז אתה יודע מה? יפתחו לו את החוזה ויתנו לו לשנתיים. אני אגיד לך רק משהו כזה. יש דברים שהם קצת מחוץ לכדורגל, שמעידים הרבה על דברים ש... על עתידם של שחקנים במועדון, ובנושאים האלה הם עוד לא כל כך סגורים. הם עוד לא הריחו חוזה בדירה שהם גרים בה. הם לא כל כך יודעים מה קורה איתם. אבל יש לו חוזה לעוד עונה. יש לו חוזה, אבל כל מה שקשור במסביב, במשפחה, הם עוד לא עשו את הצעדים קדימה, הם מחכים. נשאר, בואי, אני אומר לך... דורון, אני מכבד, אני גם יודע מה שאתה אומר, הכל נכון, זה יהיה פספוס ענק מבחינת מכבי חיפה, בוא תשמע משהו. בגיל 33, הוא לא יהיה מהר עכשיו לחפש לו הרפתקאות בחו"ל. ברור, ברור, הוא רוצה להישאר מכבי. אתה לא מוותר על 9, שהפקיע 20 שערים בעונה, שאף אחד אפילו מהם לא בפנדל, וכולם בשערי, בניגוד לזה שהוא היה פנדליסט. רגע, חברים. הוא היה בועד גם את הפנדלים, היו לו 25-6. רגע. טוב, אנחנו חייבים להמשיך קדימה, והנושא הראשון שנבחר הוא... תראה, אתם בחרתם בנייה יש, מאמן אין. אתם יודעים מה? בואו נדבר על זה. יאללה, חסות קצרה וממשיכים. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף. טוב, אתם בחרתם, בנייה יש, מאמן אין. כותב לי לרן לוי שזה לא מדויק, כי בחר עובד מאחורי הקלעים, והוא לא הוכרז כמאמן. בוא, בוא. רגע, לא, זה מה שהוא אומר. אני מניח שזו סבירות שהיא קיימת. בקבלת החלטות מקצועיות. אם אתה יודע שיש מאמן שהוא הולך לעבוד בעונה הבאה, ואתה מנהל מולו מום, ואין לך מאמן אחר, אתה מתייעץ איתו מקצועית. אגב, גם אם הוא לא עבד במכבי חיפה, והיו מתייעצים איתו. צריך מאמן בשביל לדעת שצריך להחתים את מבוקה? לא, לא צריך מאמן. בטח שצריך מאמן. מה זאת אומרת? בטח, מה אתה אומר לי פה? בטח שכן. גם מי זה מבוקה? רוברטו קרלוס? מה זה צריך היום? אני לא מבין את זה. מבוקה, תקשיב טוב. באמת, הוא משגע אותי. לא, לא צריך מאמן.
צריך מנגליסט. תקשיב, צריך טוב. צריך גרילמן. מאמן. בשביל להחליט אם אפשרים את הדבר או לא. תגיד לי, בן דורות, אתה שפוי? מאמן, צריך להביא לו כלים. רגע, לאט לאט. כלי עבודה, ארגז כלים טוב, כן. טוב. אוקיי. ותעבוד. ועכשיו אפשר לשאול את הצטור. ארגז כלים, זה בחנויות ה... אתה אומר, מאמן צריך לבוא, להביא אימונים, לעשות הרכב בשבת. אני בקבוצה שלי הבאתי למאמן שחקנים. ישימו לו נערים בית של... תעבוד, תביא אליפות. ישימו לו נערים בית של קבוצה מליגה ג' יגידו לו, זה ארגז כלים שלך, לך תעבוד. מאמן צריך להביא לו ארגז כלים. מבוקה. ולא משנה מה הוא חושב. לא, לא, חס וחלילה. ברק בחר חווה את דעתו לצורך העניין, אם וכאשר הוא יהיה מאמן, הוא חווה את דעתו על סאקו טורה או על ארנסט מבוקה? יש דברים שמתקבלים ברמת מועדון. איך? יש דברים שמתקבלים ברמת מועדון. אתה לא מסכים איתך. ראית עם אורי ירדן שואה, מה קרה? אני לא מסכים. בלבול, לא יתאר לשאותו בינואר, ונשאר. לגבי מבוקה, שאתה מחליט למאמן שמבוקה נשאר ואימן מגן ימני אחר, אתה מראש מכתיב למאמן, אם הוא איש מקצוע, הוא יודע שבקו 4 מבוקה לא יכול לשחק. לא יכול לשחק במכבי חיפה נקודה. לא ישחררו אותי אחרת. תגיד לי מאיפה ההמצאה הזאת שלך, שמבוקה לא יכול לשחק, אתה צועק צועק והוא בינתיים חותם. מה זה משנה? מה זה המצאה? אבל אתה אומר שהמועדון נכשל, לא? המועדון נכשל. בגלל מבוקה הוא נכשל? בטח. כן? מבוקה? למה? סנסבורי כזה גדול? לא, כל ההגנה. טל נחמיה כותב לך, דורון, מבוקה לא מגן לאליפות. מסכים איתו. לא, ההגנה הזאת בכלל. לא, אבל מבוקה הוא חלק מהם. מהגנה לאליפות. אבל מבוקה הוא חלק מהם. אז סמך מה קיבלו במועדון החלטה? לפני שיש מאמן, אשמח. שמבוקה, חלק מההגנה הזו שבעקבות היכולת של המכבי חיפה לא לוקחת את העונה אליפות, על סמך מה החליטו? על סמך נתונים, וכמו שאני מבין, ואני אומר לכם, גם לגבי סן מנחם, להביא גופנקר, יאב גופנקר, הוא יהיה גיבוי לסן מנחם, גם פה הוא יישאר. אני אומר לכם אמיתי. אוקיי. כי הנתונים... זאת אומרת, אתה אומר שסן מנחם הולך להיות מגן פותח גם בעונה הבאה? יש נתונים, יש נתונים. סן ומבוק הולכים לאייש את ההגנה של מכבי חיפה בעונה הבאה? כן. אין סיכוי לאליפות, אני כבר אומר לך. נו, בסדר. גם אם נעימר יגיע למכבי חיפה... מכבי חיפה לא מדברת על אליפות. אוקיי, בסדר. אתה מדבר על אליפות. בסדר, אוקיי. אתה, כי אתה רואה את זה אמיתי, שרוצה אליפות. בסדר. קטן מדבר על אליפות. בסדר. מי מדבר על אליפות? דורון, האם יש קשר? אז מה רוצים, להישאר בליגה? למה להישאר בליגה? אז מה, מקום שני? לצמצם פערים עוד ועוד. מה זה, בוא נה, בא לי לשבור את המיקרופון מהצבים. מה זה לצמצם פערים? מצמצים פערים. מה זה מעניין אותי? המיקרופון עולה הרבה כסף לחזיו חיפה. זה טמטום. בוא, אתה כנראה מדבר הרבה עם החבר'ה במכבי חיפה. בוא תשמע, אותי זה לא מעניין אם הפער במכבי תל אביב הוא 20 או נקודה. בסוף אתה לא לוקח אליפות, אתה יכול להתמודד עם מכבי תל אביב? בטח שכן. למה לחשוב? לא חייב תקציב. תביא, אז מה? לא חייב תקציב. אז איך תתמודד מולם? ליברפול משקיע פחות מסיטי ולקחת אליפות. ליברפול מסיטי. דורון, אני יכול... תביא כלים. רבע מהתקציב של סיטי. תביא הגנה כמו שצריך, תיקח אליפות. לא בסיסמאות. אמרתי לך, זה בתחילת שנה. זה מה שאני אומר לך. אגב, היה לי איתך ואיתך ויכוח בתחילת שנה, אני חייב פשוט להזכיר את זה. ואז אמרתי לכם שהגנה, אליפות לוקחים דרך. הגנה, נכון. ואז אתה, נחמני, הוצאת לי, ניסית להביא לי מההיסטוריה, רגע, שנייה, האמת או לא? וניסית להוציא לי נחמני מההיסטוריה, קבוצות שלקחו אליפות. אז אתה צודק בהכל. אז אני אשאל אותך שאלה. אז תגידי, מה שאני יודע, מה שאני יודע. אתה לא צודק גם עכשיו, אני אגיד לך למה. אני לא צודק עכשיו. כן, בוא נגיד לך למה. מכבי תל אביב ספגה במקום שמונה שערים. הציון ההגנתי של מכבי תל אביב הוא 10. כן. הציון ההגנתי של מכבי חיפה הוא 4. אם היינו מקבלים ציון הגנתי של 7, היינו לוקחים אליפות. אתה לא יכול לקחת אליפות עם ציון של 4. תן לי 7. לא רוצה כוכבים בהגנה. רונית כותבת. אבל לא אחד, לא השער הרביעי שקיבלנו גם מכבי תל אביב, הוא מתאים למתנס, לחוג של כדורגל. לא לליגת העל, למקום על אליפות. רונית כותבת צמצום פערים. ודאי, זה היה המטרה שלה. אז שימכרו מנועים לעצמם. למה? אבל צריכים להבין שאי אפשר ביום אחד אי אפשר ביום אחד. עשו את זה, זה כבר לא יום אחד. על היום אחד אנחנו בעשר שנה. השנה, אם הקו השנה הסתמצמו פעמים, חבר'ה. דורון, אני שואל אותך שאלה. אני רוצה לשאול שאלה. תביא כלים. תהיה רגוע. אם הקו הגנה נשאר אותו דבר. כן. אז איזה צמצום פערים אתה מדבר? דורון. תקשיב, אני אסביר לך. אני שואל אותו שאלה. יביאו קשר אחורי טוב. אני שואל שאלה. לא, לא, לא. בלם. אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם לדעתך, בהמשך לדברים שאתה אומר, ארנסט מבוקה, יאב גורפינקל, אית חבשי, אופרי ירד, זה כרגע מה שיש בטוח בעונה הבאה. גם סנסבורי קשה מאוד להשתחם בנו. הבנתי. אז אנחנו יודעים. אוקיי, השאלה, האם כל זה מה שאתה אומר עכשיו, זו הגנה לאליפות? שאלתי. ממש לא. סנסבורי יכול לעשות ציורים. אני דיברתי על אליפות. ציורים בגנגרו, בבית שען, הוא יכול לעשות ציורים. ואתה תשלם לו לחוזר. להסביר על קנגרו. וזה לא שחקן כדורגל שמתאים למכבי חיפה. ניסן. סן מנחם עם כל הכבוד, לא מתאים לקו 4, ולא מבוקה. ניסן. יכול לספר לך על פרמטרים ועל שיפור הגנתי. את הבלוף הזה תוכל אתה, לא אני. אם שניים יישארו שם, שום צמצום פערים לא. תגיד לי, אתה בתוך מכבי חיפה יודע מה ש... לפי הפרמטרים שהם מקבלים והניתוחים. זה לא מעניין, אני רואה את הפרמטרים על המגרש. ניסן, סליחה, סדר? כן גרו, גן גרו, זה לא... לא, נכון, בוא נחפש את השחקנים האלה. לא פה. הובילו אותך מקום שני, ניסן.
אני מתנצל, אני מתנצל על האמירה הזו. מה זה? פריימר ליגה, ליגה שלנו. תתנצל על האמירה הזו. איזה אמירה? קנגרו, גנגורו, כל הדברים האלה. שחקנים, מה? בסדר, אני אומר את דעתי. שחקנים שאתה אוהד אותם. זה חוסר כבוד גם כלפי השחקן, גם אם אתה חושב שהוא לא מספיק טוב למכבי. אוקיי, בסדר, אני מתנצל על האמירה הזאת. יופי. קצת הרגשה טובה יש לי בתוכנית הזאת. וואלה, יש לנו שתי בלמים. גרשון וסנסברי. מה זה בלמים? האם אותם שמות? במכונית אם הם בבלמים, אתה לא עוצר. אז אני שואל שאלה. סנסברי וגרשון. זה תאונה חזיתית. תאונה חזיתית. אם אלו הבלמים שלי בימי ובשמאל. גם אם זה סוסיטה, הם לא עוצרים. רגע, שנייה. רגע, חבר'ה, אני לא מקריא את השמות של השחקנים, כאילו זו הגנה של מילן עם מלדיני. אני שואל לדורון בן דור שאלות, והוא ענה שזו לא הגנה לאליפות, ואני שואל אותך עוד שאלה. ואני אמנה שוב את השמות. יב גורפינקל, אית חבשי. יב גיבוי לסן. אני נותן את כל השמות. רגע, יב גורפינקל, חבשי, אופרי ארד, סיינסבורי, סן מנחם ומבוקה. זו כרגע ההגנה לעונה הבאה? כרגע כן. האם זו הגנה, לא לאליפות, לצמצום פערים ממכבי תל אביב? לא. תודה רבה. עכשיו אתה יכול להמשיך. תביא קשר. עכשיו אני יכול להגיד עוד פעם. אני אגיד לך יותר מזה. עם ההגנה הזו, אתה יכול להביא גם שישה קשרים. תפסיק לאחוז. תפסיק לאחוז עיניים. זה לא מעניין. זה לא הוא אוחז עיניים. לא משנה. אז מי שאמר לך את זה, זה לא משנה. זה עובדתי. אוקיי, זה לא משנה צמצום פערים. יאב, בא כגיבוי לסן. שנייה, זאת אומרת שלא יבוא לפה. לא מעניין יבוא כגיבוי. עזוב, תקשיב. אם המטרה היא צמצום פערים, זו מטרה שהמציאו אותה. אין חיה כזאת. זה לא מעניין אם הפער הוא 20, 30, 8 או 4. בסוף, זו אותה תוצאה, זה מקום שני, הסגן של בר כוכבא, שאף אחד לא זוכר אותו. המטרה היא צריכה להיות אליפות. מי שמדבר על צמצום פערים מראש, לא יכול לשמש. לא כמנכ״ל במכבי חיפה, ולא כעובד שמסדר את הדגלים של הקרן, ולא זה שמסרטט את הדגלים של המגרש. שמעת את מכבי חיפה מדברת על אליפות השנה? אז אני אומר לך, זאת תבוסתנות. אם מכבי חיפה חושבת ככה, אני אפחני ממכבי חיפה. אתה לא מציאותי? למה לא מציאותי? מכבי חיפה יודעת שהיא לא בסרט של אליפות, שהיא יכולה לדגדג. למה? למה? אבל הנה, אומר, נגענו בזה. למה? כי לך יש קשר אחורי אחד ולהם יש ארבעה. אז שנייה, אבל אני אומר לך. למה? אז אני אסביר לך. אם בעונה הזאת. כי להם יש את אדמור, אדמור, איך קוראים לו? המדור. ולך יש את כל הקבוצה הזאת. המדור כבר לא יהיה בעונה הבאה, שנייה. אה, טוב, תצליח עם להשתות את כולם. שנייה, רגע. שהוא לא יהיה. אבל בן דור, השנה, אם אבו פאני לא היה מושל לחדרה, שזה ריאלי? ריאלי היה להחזיק את אבו פאני במכבי חיפה? לא להשאיל אותו לחדרה? ריאלי? כן. יופי. היו מביאים מגן ימני ומגן שמאלי, ובמקום סנסבורג היו פוגעים במישהו אחר. זה ריאלי? אני לא מדבר איתך פה על השקעה של 20 מיליון יורו. במקום סיינסבורי היה דן מורי. בסדר, זה ריאלי? דואגים לך. דן מורי יותר טוב מסיינסבורי בארבע רמות. אותה רמה. לא אותה רמה. אתה יכול להגיד אותה רמה, אני אומר לך שהוא יותר טוב. כמעט כל בלם בליגה יותר טוב ממנו. אז אני אומר, בעונה הבאה, לפגוע בבלם נורמלי ובשני מגינים. רגע, שואלים אותנו. זה לא השקעה מטורפת. אל תמכור פה סיפורים שצריך להביא 50 מיליון בשביל לקחת אליפות. לא. ובעונה הבאה, מכבי תל אביב, תיחלש אחד. תבנה על החולשה של אחים, זה הכי גרוע. לא. אתה מבין מה אתה מדבר? אתה רוצה לבנות על החולשה של אחרים? קודם כל, תביא את גולסה. בית"ר ירושלים. תביא את גולסה. בית"ר ירושלים שלקחה אליפות מכבי חיפה. גיא דמק בנה על חולשה שלנו. לקח את זנברג, את בנאדו. ככה צריך, אז תביא את גולסה. נכון? תביא את גולסה. נכון? למה לא עושים את זה במכבי? רגע, שנייה. בורן, ניסן, אתה יודע מה הדבר שאני הכי אוהב להקריא? כן. עובדות. בבקשה, גם אני אוהב לשמוע עובדות. ואני אוהב עובדות שמתקשרות לדיון. ויגאל מפריע אותנו. כל הרעש והצלצולים, עדיין 18 משחקים, מכבי חיפה לא ספגה בליגה. עדיין ההגנה השנייה הכי טובה בליגה, ובהתאמה, ההתקפה הכי טובה. אתה רוצה הגנה יותר טובה? שנייה. אבל עוד פעם זו החייזת עיניים, אני אסביר לך למה, כי זה ליגה. אתה רוצה לתת לי להקריא את התגובה? לא, אבל אני חייב לענות על מה שהוא אמר. אז אני אקריא את התגובה ותגיב על מה שהוא אמר. אתה רוצה הגנה טובה? יותר טובה? תשחק עם שלושה קשרים אחוריים, כמו מכבי תל אביב, פרץ, גלאזר, גולסה. תנצח 1-0 כל העונה, ואז לא תתקולל. לא נכון שמכבי חיפה הגדולה של רוסו, ז'וטאוטה, זה פרליה, או שתשע... אותם אתה הולך איתי לאנטיוכוס? אני לא הולך לאנטיוכוס. לא, אני רוצה עכשיו לדבר. אז אני אומר, לא מעניין מה היה. על הפלטפורמה של עכשיו, סתם ניתן לך דוגמה, אם היה לך שחקני ברמה של דסה וטאואטחה, יכול להיות גם התקפה וגם הגנה. לא חייב שמשהו יבוא על חשבון משהו. אתה לא חייב לוותר על משחק התקפי בשביל משחק הגנה נכון. עכשיו אני אומר עוד פעם, לא חייב להיות כוכבי כדורגל. אתה לא צריך להביא לפה את רוברטו קרלוס ולא את, לא יודע את מי, את פויול. לא, לא צריך שחקנים כאלו. אבל מכבי חיפה לא יכולה, שאתה רואה כמעט בכל משחק של מאני טיים, את השער הטיפשי מהאגף השמאלי,
את הסגירה הלא נכונה של מבוקה, את העמידה הלא נכונה של סיינסברי. אבל לא מקשיבים לך, אתה לא מבין את כל מה שאתה מתאר פה. אף אחד לא מקשיב לך. אתה זה ולא טוב וזה לא טוב, וממשיכים ומבוקה חותם. אני פה לצופים שלנו. אבל אתה בעד כל אחת. אני לא קובע מתינות במכבי חיפה. מה זה מקשיבים לי או לא? מבוקה כן. כן, אוקיי, בסדר. מבוקה אני אומר לך אמיתי. כן, הוא מגן ענק. מגן ענק, 400 הרמות, 4 בישולים, המבשל הכי טוב בליגה. המגן שרצית, שאני, אגב, הוא בחור נפלא. כן. איך קוראים לו? רז מאיר. רז מאיר, אתה רצית את רז מאיר. עזוב, אני מבין, אני מבין שזה שאני מחמיא לו, עושה לו נזק. לא, לא נכון, הוא מגן לא רע. מה זה מגן לא רע? אני אומר לך שבכל יסודות כדורגל הוא עולה על מבוקה בכל פרמטר, בכושר הגופני, מבוקה עולה למעלה, הוא צריך קורקינט חשמלי שיחזירו אותו, למה אין לו כושר גופני, הוא לא יכול לרוץ יותר, הוא גמור ושחור. אז למה החתימו אותו? לא יודע. לא יודע. אז מה אתה רוצה? לא יודע. למי אתה בא בטענות? למי שהחתים אותו, אני לא יודע. מי החתים אותו? אתה תשאל, אתה מדבר. מי משלם? אתה יודע. מי משלם? אני לא יודע. מי משלם? מי הסוכן של מבוקה? לא זוכר את השם שלו. אתה תבדוק. לא יודע. אתה תבדוק. מה? אתה תבדוק. אמרתי עוד פעם. צריך לבדוק מי ייצג את מבוקה במסע ומתן הזה. אם מגיע מאמן ורוצה לסרב... מי שייצג, שיחק אותה. בן דור, אם מגיע... מי? צריך לבדוק. לא, מכבי גם פה, יש איזה סיפור עם מבוקה, שמעתי מאחורי הקלעים. שמה? אבל בסדר. שמה? לא יודע, משהו שאני לא יכול להוציא אותו. אבל החתימה... לא, יש דברים, יש דברים, תשמע. תשמע, בן דור, אם מגיע מאמן... יצא לך איזה בדיחות חמודי ככה בשנייה. אם מגיע מאמן שרוצה לשחק קו 5, אין בעיה. אין בעיה עם אבוקה ואין בעיה גם עם סן. דורון, אתה הורס. אולי ברק בחר, רוצה לשחק עם שלושה בלמים. אגב, יכול להיות. רגע, שואל שאלה על מוג, שאלה מעניינת. אז אני לוקח את הכל בחזרה. שואל שאלה... כן, אני לוקח את הכל בחזרה. על מוג, אוזן זאב, שואל אתכם שאלה. איזה רכש יגיע אם לא מצליחים להשתחרר מסיינסבורי ומחתימים את מבוקה? וגרשון נשאר. אז איזה רכש יגיע? גרשון, אני בספק אם... אז איזה רכש יגיע? גרשון כרגע לא מוותר להם על מיל. זהו, גרשון לא מסכים לוותר. יופי, אז איזה רכש יגיע? בטח שהוא מסכים לוותר. אז איזה רכש יגיע? אז יגיע רכש, יגיע קשר נוסף. קשר נוסף. חד משמעית. ו? מגן שמאלי? לא, מגן שמאלי זה יאב וסן. אוקיי. יאב בא באמת כיפול לסן. אוקיי. שכוח יהיה. אני חשבתי שלא, חשבתי שמביאים מגן זר. בסדר. אז אני לא יכול לך. חבר, בן דור. נשבע לך, אחי. אני יכול להגיד לך משהו? אני הייתי בטוח מביא מגן זר. אז אני יכול להגיד לך מה דעת. אני לא מאמין שזה יהיה ככה. נשבע לך, ניסן. אני אגיד לך משהו. ניסן, יאב מגיע כגיבול לסן. אם זה מה שיהיה בעונה הבאה. כן, למרות שסן, לפי הפרמטרים, התקדם מאוד. די עם הפרמטרים האלו, נו, די. מספיק עם האחיזת עיניים האלו, שמסריך עכשיו פרמטרים. בוא, אני רואה כדורגל 40 שנה. איזה פרמטרים? מה, אתה אחות באיכילוב? איזה פרמטרים? די עם השטויות האלו. תפסיקו עם זה, כדורגל זה דבר פשוט. פרמטרים, GPS'ים, התקדם, לא התקדם. די, נו, מספיק. 400 שנה אני רואה כדורגל. על איזה פרמטרים אתה מדבר? נו, די. בן דור, די, מספיק. אתה עושה מעצמך צחוק עם הפרמטרים האלה. אז די, תפסיק. אני אומר לך, הוא אומר מה אומרים לו. שזה שמע לך על הפרמטרים, שבוא ידבר איתי. אני רוצה לשמוע על איזה פרמטרים הוא מדבר. אני אגיד לך למשל איזה פרמטרים. כן, אני רוצה לשמוע. אני אגיד כן. מכבי חיפה, כן. מצאה ובדקה, כן. שהפרמטרים שלו מבחינת... פרמטרים. כן, משחק ההגנה כן. לא טוב בכלל. לא, שסן מנחם גילות ידרים. אמריקה, רגע, שנייה. גילות אמריקה, שנייה. קולומבוס. לא משנה, אבל הם בודקים. נו. הם עושים עבודה. אנשי הצוות שם של הסקאוט. חבל על הזמן. בודקים ורואים שאורן ביטון לא נמצא. בגלל זה פעם אחת כן, הוצאתי שהוא מועמד כן. במכבי חיפה. תגיד לי את ה... מכיוון שאני יודע שהוא לא יהיה במכבי חיפה. תגיד לי, עם הרקדן היווני ועם קאיו, הם גם עשו את הבדיקה? מי? עם הרקדן היווני וקאיו, הם גם עשו את הבדיקה? עכשיו עושים את הבדיקה יותר טוב. עכשיו עושים יותר כן, טוב, כן. אחרי שנפלו בשני מיליון כן. יורו. רוני פדר שוטף שפרמטרים הבנתי. יש רק בבגרות 4 יחידות באלגברה. די עם הפרמטרים לא. יופי. סבורי, אתה צריך לבדוק פרמטרים? לא. יופי. עמדור, אתה צריך לבדוק פרמטרים? אבל שחקנים שלך אתה צריך, כן. תענה לי, עמדור, אתה צריך לבדוק פרמטרים? אגב, גם הוא יחל השנה שעברה. שנייה, אני שואל אותך עכשיו. עמדור, צריך לבדוק פרמטרים? כן. מה כן? עמדור, צריך לבדוק פרמטרים? לא, עכשיו לא. גולס, אתה צריך לבדוק פרמטרים? עכשיו לא. מה המסקנה, בן דור? שאתה צריך לבדוק פרמטרים? השחקן לא טוב. אוקיי, למה? הבנת? זה כמו אישה שהיא לא יפה, אומרים יש לה אופי טוב. למה לוקחים GPS? זה בדיוק אותו דבר. למה לוקחים GPS? כדי לראות את ההתקדמות של השחקנים, נכון? יופי, לא חשוב. כמה הם רצים, כמה זה. בדיוק. לא, זה האמת, זה המציאות. בסדר, אוקיי. תקשיב, ניסן, ניסן, מכבי חיפה התקדמה מאוד בתחום הזה של מערך הסקאוט. יפה מאוד. אני שמח מאוד לשמוע. שמח מאוד לשמוע. מי קידם את מערך הסקאוט של מכבי חיפה? יש כרגע ראש מערך סקאוטינג שהוא? אלון חרז. אלון חרז. הוא קידם את כל מערך הסקאוט של מכבי חיפה. שלדעתי בשנה הבאה לא יישאר, ומאור בורג יהיה צ'יף סקאוט. האיש הראשי שם. כן. צ'יף סקאוט. שזוכה להמון הערכה. חייב לציין. ממי? מכל הצוות. מכל מי הצוות? מכל ראשי... מי הצוות? גם מיאנקלי, מכולם.
מכולם, לדעתי, מכולם. דורון. אין דבר כזה, הכל אצלי מתנקז ביאנקלה בסוף. אוקיי. הכל. אני הבנתי שגם ביאנקלה. לא בטוח על מה שאתה אומר לגבי יאנקלה. למה? אני כן הולך איתך לגבי פה במשרדים. אז נגיד אסף, אוקיי. שמעריכים אסף, אותו. מעריכים אותו מאוד, אני אומר לך את האמת. אסף מעריך אותו, אמר, הוא איש כמה, אמונו של אסף בנדוב, הוא איש שלו במערכת. זה בסדר גמור, אין עם זה בעיה. בנדוב, תלמד דבר אחד. להגיד לך עד כמה יושבים בתל אביב, כל חברי הנהלת מכבי חיפה, בראשותו של יאנקלה שחר, כי טוענים שאנחנו לא אומרים את זה. אז בראשותו של יאנקלה שחר, עוזי מור, אור שחר, ברק קנה, כל חברי דירקטוריון מכבי חיפה, להגיד לך שהם יושבים כל היום עם דפים, מאור בורג עשה אחד, מאור בורג עשה שתיים, התשובה היא לא, דורון. ואני אומר לך עוד פעם, בן דור, שחקן שבאים ומוכרים לך אותו על פרמטרים, תבין שזה לא טוב. אבל אתה לא מבין, אני לא מזלזל. מכבי חיפה עוקבת אחרי השחקנים שלה, על ההתקדמות שלהם, וסן מנחם עשה התקדמות השנה. יופי, אני שמח. ולכן הוא גם שחקן נבחרת. אני שמח, אוקיי. עכשיו למה אתה תמכור אותו? לא אמרתי למכור אותו. אז תביא מישהו אחר, אבל יש לך גיבוי. לא, אתה צריך להביא מישהו יותר טוב ממנו, ששאן מנחם יהיה גיבוי. לא גיבוי לשאן מנחם. שאני אשמע, שמכבי חיפה רוצה אליפות, והולכת על אליפות. שואל אותך עידן, שואל אותך עידן. אוי ואבוי, לא צריכה להגיד את זה. שואל אותך עידן שאלה מעניינת. כן. אלון חרזי, אנחנו יודעים מה עשה אלון חרזי בכדורגל הישראלי, יודעים את מי הוא הביא למכבי חיפה העונה. צ'רון שרי, וילסון. עשה דברים טובים. וויל צחות, סיינסבורי, כן. יודעים שסיינסבורי הוא כישלון של אלון חרזי, לדעתו, ויודעים ששרי, למשל, מסומן כהצלחה. האם מאור בורג עשה בכדורגל את מה שחרזי עשה? האם יש לו ידע בסקאוטינג כמו של אלון חרזי, או סקאוט אחר? לאו דווקא חרזי. שואלים אותך, דורון, בבקשה. אז אני אומר לך שאני לא רוצה לבוא לשוות בין השניים, זה גם לא פייר. אלון חרזי עדיין עם שחקן עבר, איש כדורגל. אלון חרזי החליט את מאור בורג, כמו שאני הבנתי. להשיא למחלקת הנוער, הוא לא רצה אותו אצלו, נכון? היה איזה קטע כזה, ומאור בורג הלך עכשיו למחלקת הנוער. מאור בורג זוכה להערכה גדולה מאוד במועדון. אני אומר לכם את זה. אני יודע על מה אתה מדבר. אתה יודע על מה אני מדבר. אני יודע על מה אתה מדבר. זוכה להערכה גדולה, ואני חושב ששנה הבאה כבר נראה אותו בבוגרים. וממה ששמעתי על הנתונים שמאור בורג אמר למכבי חיפה, והזהיר אותם לא לעשות, והם עשו, מכבי חיפה עד היום אוכלת לא מעט חצץ. ולכן לוקחים מאוד את הדעה של מאור בורג. ואני אומר לכם, עם כל זה שבזמנו, עם שחר, ששחר, נכון, הוא היה עם הכל הקטע הזה של הארגון, מה הוא עשה שם? זה כבר לא מעניין, לא משנה, אבל... מסכים לנו שחרזי הביא גם את קרים פריי, אבל חרזי הביא גם את ריוס בזמנו. נכון, נכון, אבל... אז הוא הביא שחקנים טובים? גם אלטמן עשה את ג'וש כהן, והוא לא נשאר, מה לעשות? ג'וש כהן הגיע לפה... אלטמן, אלטמן עשה אותו, אבל... אגב, מי הביא את ג'וש כהן? דקל קנן. דקל המליץ. מרקו הביא אותו זה מרקו. ברור? בוא נהיה אמיתי. לא, מי הסקאוט שהביא אותו? מי הסקאוט שמצא אותו? אני אומר לה, מה זה מי הסקאוט? זה כלכן הנמליץ, ואז הביא אותו. הרי לא הביא אותו כשוער ראשון. אחלה דבר דרך אגב, ללכת על שחקן שהיה קפטן במועדון שלך ומשחק איתו ומכיר. לא, אבל אין בעיה, היה הסקאוט שהביא אותו. אני לא יודע. לא משנה, אבל עדיין הביא אותו. ולכן, אולי סוכן, אתה מכבי חיפה עוקבת אחרי ההתקדמות של השחקנים שלה. ומכבי חיפה, ואני אומר לך, על הפרמטרים האלה, אנחנו עושים את זה בצחוק הזה, אבל אמיתי, על פי הנתונים, כן. מבוקה בהחלט עשה השתפרות בחלק ההגנתי. אני לא רואה את זה. רגע, סן מנחם עשה השתפרות גדולה מאוד בחלק ההתקפי, פחות בהגנתי. מה זה פחות? אבל לא הוא רק השם. אם היה לך קשר שסוגר, לא היית רואה את הבעיות בהגנה, שהוא צריך כל הזמן לרדוף אחרי זה שחק, כן. כמו שקרה לו שלוש פעמים. נגד באר שבע עכשיו בעבר שנפסל, שזה... זה קשור לקשר האחורי? השאר שנפסל בעבר? ראשית, מבחינתי זה גול. בסביבתו של סן מנחם אומרים... בסביבתו. בסביבתו של סן מנחם אומרים שכן. שזה שמה? קשור לאיך שכל ההגנה שיחקה ולא סגרה. טוב. כן, כן, בסביבתו. כן, ועכשיו... אתה יודע, ציון מרי להשחק במכבי חיפה. אתה יודע, ציון מרי להשחק במכבי חיפה. כולם היו עולים למעלה. אף אחד לא היה יורד למטה. כן. אבל אף פעם הוא לא קיבל שער כזה. שאלו, תראה לו כל הקריירה שלו. אבל אז אין לך קשרים אחורים. הדור... איזה רק אבו קראת שיחק, זהו. אבו קראת לבד. זה רוני לוי, לא? איזה רוני לוי, בשנות ה-80? בשנות ה-80. אני אומר לך, ציון מרילי, רק אבו קראת שיחק. כולם עולים למעלה. הוא לא קיבל שער אחד כזה. אני חייב... גם משה גלם לא קיבל שער אחד כזה, וגם קייסי. אני חייב משהו קטן. אל תספר לי על פרמטרים. דורון. אתה רוצה לשמוע את ההגנה של מכבי חיפה שנה הבאה? רגע, תן לי, כן. מבוקה? כן. אני אומר שלמרות סיינסבורי יהיה פה בלם זר. אוקיי. למרות סיינסבורי, אוקיי. למרות סיינסבורי, סחול. ערד. כן. וסן מנחם. אוקיי. עוד עונה מקום שני במקרה הטוב. גם אם תביא את בוסקץ קשר אחורי. גם בוסקץ יגיע קשר אחורי, ככה אתה תהיה מקום שני בפער עם הקבוצה. וקשר אחורי שיבוא לצד נטע. לא יעזור. לא יעזור. אבל יש התקדמות. אוקיי, הבנתי. הצטמצמו הפערים? כן, נראית מ-12 ל-6, זה ינחם אותך. תמר מרקוביץ' שואלת אותך, תמר מרקוביץ' שואלת אותך, היא חושבת שההתנהגות הזו, ההתנהלות הזו לא טובה, זה מרגיז אותה. שמה?
שמזיזים את כל האנשים, את כל הברגים בתוך המערכת. איפה, היא כותבת איפה בורג, איפה חרזי, האם בן דוב הוא זה שקידם אותו? המערכת קידמה אותו, מבחינתי זה, בוודאי מבחינתי שזה... אגב, אמרתי כאן שהוא איש אמונו של אסף בן דוב, צריך להגיד את הדברים האלה. אגב, מבחינתי, ברגע שאסף בן דוב, נגיד, מחליט לקדם מישהו, זה על דעתו של ינקלה שחר. מבחינתי זה אותו דבר. תזכרו שאסף בן דוב, הוא מנהל בפועל את מה שקורה בחיפה. והוא סך הכל האיש הקשר של ינקלה שחר. למה עבר בורג לנוער? תשמור את זה ליום חמישי. תודה רבה, חברים שהייתם איתנו. תודה רבה לעידן אלבז שהיה לצד הטכני, תודה רבה לרועי פשושי דדון שלנו שהיה על הדיגיטל, ותודה רבה לכם שהייתם חלק בלתי נפרד מהשידור המורכב הזה, אני חייב לומר, אבל שהשתדלתי מאוד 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 להעביר אותו בצורה רגועה עד כמה שאפשר, אני לא יודע אם רגועה זו מילה נכונה, אלא לשמור על שפיות. תודה רבה שהייתם איתנו, ששיתפתם. ביום חמישי אנחנו נהיה כאן עם הפלייאוף, התוכנית בעצם האחרונה לשבוע הזה. מחר, הדרבי האחרון של העונה, החל מהשעה שבע. שינוי אחד בהרכב של מכבי חיפה. כן. מקסים פלקוצ'נקו יורד לספסל. מאור לוי? לא. דולף חזיזה יורד לאמצע. וילסקוט. שינוי מעניין. יופי, שידור מעניין. שינוי מעניין. אבל יהיה גם... כן, מאוד. יהיה גם שידור מעניין מחר בשעה שבע. הפועל חיפה הוא לא עשר כיף. יהיה שידור מעניין מחר בשעה שבע. הפאנל של רדיו חיפה, מצטדיון סמי עופר, קניאס יהיה שם, דורון יהיה שם, אני טלוויזיה. אבל יהיו, אהרונוביץ' יהיה שם. וכדאי שניסן לשים לב לפרמטרים שאני מדבר עליהם. מחר אתה תשים לב לפרמטרים? אני רוצה שתבר את הפרמטרים של סנסברי לתוכנית הבאה. די, מחר גדן בשתיים, ביי להתראות. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.